עכשיו יבוא הפיצוי בדמות פינת המציאות של אלי לפיד, והפעם כפול חמש. אלי לפיד, שלום. שלום עידן. אלי לפיד הוא העורך של רדיו מציאות, הרדיו האינטרנטי והדיגיטלי והנוסטלגי. בבקשה, אלי. כמה טוב שיש לנו תרבות שאפשר לברוח אליה. לגמרי. אנחנו מדברים היום על זה וזה. התוכנית המיתולוגית הזאת, תוכנית הטלוויזיה, שהחלה את דרכה ב-78. בטלוויזיה החינוכית, המשיכה עד 93, ואחר כך עברה לערוץ 2. למה אנחנו פתאום נזכרנו בזה או זה, שעכשיו בכלל ההופעות האלה בעולמות הגדולים, ממש כל ההופעות סולד אאוט, וכל פעם נפתחות הופעות חדשות, פשוט מדהים מה שקורה. בחודש אוגוסט נולדו שלושה מבין החמישה, גידי גוב, מוני מושונוב ואבי קושניר. ברבא נולד ביולי, ודובלי נולד בדצמבר, אבל אנחנו יכולים ככה, יש לנו רוב מוחץ של מהולדת. הם זכו אפילו במפעל חיים, בעקבות כל העניין הזה של זה וזה. בוא נתחיל. קודם כל יש לנו שבעה קטעים, שניים מהם, הראשון והאחרון, הם החידוש של זה וזה, שהיה במרץ 2020, בעקבות הקורונה. אנחנו נתחיל עם השיר הראשון, שקוראים לו כל עוד, בעקבות פתיחה שנת הלימודים. שהחלה אתמול, נכון? בוודאי. שירה אלטרנטיבית לפתיחת הלימודים, כל עוד. ילד הולך לו בחוף בבוקר בהיר של תשרי, אל בית הספר שוב יוצאים הילדים. גבר הולך אחריו, משגיח, רואה לא נראה, ורק אחר כך הוא עומד שם ורואה. איך עוד שנה פה נפתחת כמו כל שנה בסתיו, איך בן הולך לו לבד ואב בעקבותיו. גבר רואה בחשאי איך בנו נכנס לכיתה, גבר עומד כמו ילד שנשאר בחוץ. וכבר שרים שם בפנים שיר של שנה חדשה, או איך הכל מתחיל פה שוב מהתחלה. שוב הם שרים על הגשם, שוב הם שרים על סתיו, ועל הלוח עולות שוב אותיות הכתב. גבר בלב חיה על יד גדל של בית ספר לבדו ניצב. מה, זה שיר עצוב מאוד, לפעמים קשה לי להזין לו. השיר הוא נהדר, ויוני רכטר גדול, ואלי מוהר, וכל הדבר הזה פנטסטי, אבל זה כל כך עצוב. זה, אתה יודע, אתה מבין למה אני אומר עצוב, כן? אני לא איזה פרוגרס שהופך כל דבר לעצוב. זה פשוט עצוב. גבר בלב חיה, וכל הזה, ורואה את הילד, והוא נזכר בילדות שלו, וללכת לבית ספר, לא, הוא לא אירוע כל כך משמח כשאתה ילד ברוב הימים. יש ימים בודדים שהם שיאים, אבל אתה יודע, רוב הזמן זה... הפעם אני חולק עליך, ואני מסתכל על הברייט סייד, על הדבר החיובי, איך שמתרגשים כשילד הולך ללימודים. זה מה שיפה בשירים. כל אחד רואה את זה מנקודת מבטו, וזה יכול להתפרש בהרבה מאוד נקודות מבט. חמשת השירים שאנחנו נשמיע, חוץ משני השירים הראשון והאחרון של זה וזה, הם עשו בעצמם. ונתחיל עם יצק, שלמה בר אבא. אנחנו כמו מובן מכירים את הדמות הזאת מזה וזה. הוא התחיל בעצם בלהקת פיקוד מרכז, והיה לו שם סולו מהמם לפי דעתי. הוא שם מתאר מה זה להיות מלווה, איך זה להיות לא הדבר המרכזי, אלא הדבר שמלווה בעצם את הכוכב או את העיקר. בוא נשמע, יאיר רוזנבלום וירם טהרלב כתבו אותו שיר המלווה מתוך התוכנית רד עינינו לבקעה. שלמה בר אבא. שירה ואקורדיון. זהו זמר עממי, אספר בו על עצמי. הסיפור
כזה שנצבט לי החזה, כי כל חיי עוברים להם ויום ליום שווה ולא יוצא ממני כלום, אני רק מלווה. מה אני שווה? אני רק מלווה, אני רק מלווה. עם בנות רעי רוקדים, נצמדים ונפרדים, ואני כמו מוקיון מחבק אקורדיון, אני מוסיף לשפוך צלילים גם את האור כבד. אני איני תואם דבר, אני רק מלווה. מה אני שווה? אני רק מלווה, אני רק מלווה. שלמה ברבא, תודה. אלי, בבקשה, תמשיך. ממשיכים עם דובה לגליקמן, שבאותה תקופה פחות או יותר היה בלהקת חיל הים, יחד עם רבקה זוהר ושלמה ארצי וריקי גל בתוכנית הראשונה, אחר כך בתוכנית השנייה גם. ואנחנו משם נשמע את יידיש פיראטן, אבל בביצוע מאוד מיוחד של להקת חיל הים בהופעה, עם דברי פתיחה לפני השיר וקצת דברים באמצע, ומי שיוכל לזהות את דובה לגליקמן... שיר על הדושם כי גאו גאו. אוי חבר'ה, אני רואה אני היוצאת מן הכלל, במרחק שני מייל. אוי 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 אוי, רמה בים, אומי, אני נרדוף נשיג נחלק שלם, אומי. ברך את הדושם המוציא ביזה מן הים, אומי. לשנה הבאה בקפריסין השודה. Yum ba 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 yum ba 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 yum ba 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 yum ba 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 mi biali sto cadvoli milita de at polin cona poden yemalel ei sa che vriat idi shemiran sheyer bukotam be israel ei sa che vriat idi shemiran sheyer bukotam be israel flagno el habalti ani la yamna falti vetzat ishmais ru el vait mir gewalt ey mama kim karati ach ich min habirati lo kafat le hatle mirat kom ber levan raf khovel rebdalia natan lo az medalia וכולם אמרו אתה הוא שימשן הגיבור. אתה צופר אני הוא גיבור גדול, אך מי הוא? זה הפסקודניאק אשר חפני מאחור. אני דחפתי, נו מה אתה עושה? מה אני אעשה? תכף אני אראה לך מה אני אעשה. סולדה גולדה בנצ'ן מנצ'ן מנצ'ן פירסנל דקטרוק מצווי ודקה בגוב מן אין המלכה דשזוגן הנה אל דינק הוא פשטרשתיק חנטרי שוב עזוק עזוק, וייך? וייך נהדר. כן, זו הקטה מאוד נדירה של להקת חיל הים בהופעה, ואנחנו ממשיכים עם גידי גוב ולהקת כוורת, הוא כמובן התחיל בלהקת הנחל, להקת כוורת הייתה ההמשך, ואנחנו נשמע את נתתי לחיי, השיר שהם יזכו אותנו באירוויזיון, הפעם בגרסה האנגלית שלו, שלוק מי די איי. She started winning.
it's a problem. זה הזמן לציין שהרי האירוויזיון הזה נערך בברייטון ב-1974, הפקה של ה-BBC, והאיש שהיה שם, גרהם ג'קסון, בתום 36 שנות עבודה כאן בגלי צהל, פרש ביום חמישי האחרון, יחד עם ישראל אליצור, ואנחנו מאחלים לשניהם בהצלחה. אבל גרהם ג'קסון... גרהם ג'קסון הטכנאי. כן, גרהם ג'קסון, שהיה אז שם. כן, שלהקת אבא בכל מקום ראשון. בדיוק. אתה יודע, ב-78 הם התחילו בשידורים של זהו זה, ברבא ומוני היו מתחילת הדרך, גידיגוב הצטרף ב-79, שנה אחרי זה, דובלה ב-84, וקושניר רק ב-88, וזה היה אחרי הבטלנים. אנחנו ממשיכים עם עוד שיר מהאירוויזיון, תמד הבטלנים עם נתן דטנר ואבי קושניר. מה אנחנו יכולים להגיד על השיר הזה? אני חושב שזה שיר מדליק. בוא נשמע את הגרסה האנגלית, Lazy Bump. Off to you. No, off to you, sir. Each morning I go out of bed around about 11. I need a bit of sunshine in to see the light of day. I open up the shutters but still can't see the sunshine, because the row of buildings is stuck, they're in my way. I make a cup of coffee and stretch on the veranda. The birds come flying down to keep me company. They watch me as I lie about and grab a bit of something. And when I light my cigarette, they sing along with me. Hoopa hula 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 hoopa hoopa hula hula hoopa. Hula hula hoopa pa hoopa hula hula hoopa hoopa hula hula hoopa hula hula hoopa pa. Before you know it's noon, it's time to do the shopping. I send the dog to bring the stuff, 'cause I'm not in the mood. Nothing left for us to eat, I have to make some lunch now, 'cause while I lay about before the birds eat all our food. Then suddenly I hear a ring, there must be someone knocking. My neighbor wants to know if she can join in the fun. She's ever so polite, she hopes she's not disturbing. She had to come along to help me sing my song. Hoopa hula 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 hoopa hoopa hula hula hoopa hula hula hoopa pa. Hoopa hula hula hoopa hoopa hula hula hoopa hula hula hoopa pa. Well now it's time to herd the dog, the park is where we're going. Although we lazy bums, we really should go out. The birds are there, I find the bench and stretch us very slowly. 'Cause when you think of life, you have to lie about. I think I've got a life of perfect relaxation, the only kind of standard I really like to keep. I sail on troubled waters and care for almost nothing, but thinking is so tiring, it makes me fall asleep. Ooh-ah! אהבתי מאוד את השיר הזה, הייתי אז בן 6, חיפשתי משקפי שמש כאלה, מי לא אהב את זה? מי שגדל בתקופה ההיא, אין, זה כמו האחים בלוז כמובן, נכון. טייק אוף עליהם, זה היה בבריסל, נכון? כן. כן, כי ראיתי את הילד אשר מטיל את מימיו בפסל, ונזכרתי כי ראיתי היום איזשהו יוטיובר שעושה סיור צ'יפס בבריסל, שזה כמעט המאכל הלאומי שם בבלגיה, כן. אם ירשה לי משהו אישי, כן. אני הרבה מאוד שנים בכל ישראל ראיינתי אומנים ישראלים ובינלאומיים, באיזשהו שלב אמרתי, במקום לראיין אותם, בוא נשיר איתם. אז עשיתי 4 מחוות כאלה לאומנים שהתארחו אצלי. הראשון היה נהר צהוב של להקות הקצב הישראליות, הצ'רצ'ילים והסגנונות והעריות. השני היה עם צולנן להקת הנחל, בעבית השובי חזרה, עם מרי אלוני, אופיר הגלוס, קשו לכן, מוטי פליישר ואלי מגן. והשלישי היה מחווה לאריק איינשטיין ושלום חנוך, ללול, זה היה האיש על הצו. ששם השתתפו דורי בן זאב, מישה סגל, רוב אקסלי ששר באנגלית, ו... מוני מושונוב, קודם כל הפזמון, ככה זהו זה. זה היה הפזמון. אז זה כבר הדליק אותי, אמרתי, אני חייב להזמין את מוני שישתתף. באמת זה מה שהיה. מוני הגדול, שהבאבא בובה כל כך זכור מזהו זה. אז בוא נשמע חלק מהשיר הזה, האיש על הצו, הקאבר הזה, עם העיבוד של קובי אושרת, והיו גם נגנים מעולים כמו אלון נילל, אלון אולארצ'יק, שלמה מזרחי, חיים רומנו ומשה לוי על הקלידים. תשמע, הייתה הפקה רצינית, אז בוא נשמע את זה. כבר 1,000 שנים
אנחנו אנשים שעוברים. טוב לו כאן, הוא לוקח את הזמן, זה מה שיש לו ואין לאחרים. I'm doing okay, nobody's gonna stop me, no one's gonna get in my way. People have tried, nobody's gonna move me. I was put here for a long time and I was meant to stay. מביט באנשים שעוברים. טוב לו כאן, הוא לוקח את הזמן, זה מה שיש לו ואין לאחרים. שמענו אותך בסיום עכשיו. כן, נכון, ובאמת הייתה אווירה מאוד כיפית באולפן. ואנחנו ממשיכים לשיר האחרון, חברי זה וזה, עשו הרבה מאוד קאברים. בכל תוכנית הם שרו איזה שיר שהוא קאבר, אבל לפי דעתי איזה שניים, שלושה שירים היו מקוריים, ואחד מהם הוא השיר הזה, מחווה לנעמי שמר. אני יכול רק לציין שגידי גוב, מוני ובר אבא עשו את סרנד הלך, זה ביצוע די ידוע, אבל אנחנו נסיים עם מחווה לנעמי שמר, שנולדה ב-13 ביולי. הנה המחווה הזאת ליוצרת הנפלאה הזאת. דיברנו על חמשת המופלאים, מוני, שלמה בר אבא, אבי קושניר, דובל גליקמן וגידי גוב. אנחנו נסיים השיר הזה. קובי לוריה עם המילים והלחן של השיר הזה. אלי לפיד, תודה רבה. תודה, תודה. הנה זה בא. בערך פעם בשבוע תוקף אותי מן געגוע, מן געגוע מתמשך לשיר חדש מפרי עתך, כמו שרק את יודעת איך. עם העברית הנהדרת בטעם של קבוצת כנרת, במנגינה שלא נגמרת, שתימשך ותימשך ותימשך. אפילו ריח המלוח היה מתוק כמו תפוח, ואיך ניחוח של תפוס היה נודף מכל חרוס. אני אומר לך תרשמי לך, וזה לא סתם כדי להכניע לך, את חסרה וזה רשמי. נעמי אל עמי, כל הכבוד לך על כל אלה, היום כבר אין דברים כאלה. רק את הלכת מהר מדי, זה לא בסדר בחיי, הרי עוד לא אהבנו די. וגם אם פה ושם זייפתי, זה רק מפני שהתאהבתי. אני אומר לך בגלוי, היה בשיר כזה שיקוי שלא השאיר לי שום סיכוי. כל שיר שלך היה אירוע, גם חגיגי וגם פרוע, את כל הדאגות מחק, הפך את היום יום לך. יש לי אני כינור לכל
כל שיריי בשם כולנו ובשמי נעמי אל עמי. כאן אנחנו מסיימים את השעה הראשונה של שיש שבת, מיד אחרי החדשות נשוב עם השעה השנייה מלאת כל טוב. אני נזכר ונאנח מתי ואיך כל זה נשכח. משיר חדש של נעמי שמר היה יותר מאוד שיר זמר, היה בו עוקץ וגם דבש על אמר המטור כמו מערכון של הגשש. אז איך המרגש אני אומר לך כרשמי סרה וזה רשמי נעמי אל עמי בערך פעם בשבוע נעמי אל עמי תוקף אותי מבגד נעמי אל עמי. מה נשמע סוף השבוע?